גם אין נרדמות בשיעור. מה, אוהד? שמעתי שאמיר מעתיק ממך בכל המבחנים. מה ניב? אפשר לסמוך עליך? מה, זה סוד? אחי, זה לא סוד. גם את הבחורות אתה מעתיק ממני. איזה בנות? זה סתם מדבר. טוב, לפחות הכרת לי את ניב, אה? עכשיו אני מבין למה שווה להיות חבר שלך. טוב, אני שנייה בשירותים. סבבה? נו, אתה אומר? אחי, שווה בטירוף. כן, אה? איפה הסתרת אותה? בחורה זהב, תשמע. כן. אז מה? אתה אומר, אני אלך, אשאיר אתכם פה? וואי, זה מעולה. אין בעיה. תגור. נראה לך הייתי סלום? לא נראה לי. אני לא יודע. מה? מה זאת אומרת? לא, היא פשוט, היא לא... בתולה? לא, היא פשוט... היא לא מהבנות שנהנות מסקס. ריצ'ית? איך אתה יודע? זה טובה שאתה מספרת לי, כן. אבל... תשמע, בינינו כן, אני מספרת לי, כן. מה אתה מסתכל עליי כמו חייזר? אם זה אלכוהול על הראש, אבל את לא נראה לי שתית מספיק. שותים? כן? יאללה. בבקשה. חיים? חיים. טוב, אני צריך לזוז. מה, כבר? כן. חצי שעה אני חוזר. בסדר, נכון? עכשיו, מה נהיית שקט? זה השתייה. שזה בעצם את. אני. מה עשיתי? כן, את מהפנטת. לא יודע אם מישהו אמר לך את זה פעם. לא. זה לא אמרו לי. למה אתה כזה רחוק? תתקרב. זה הכי כאילו קרוב שאני יכול. בוא, אני אקרב אותך אחריי. אני לא עד כדי ככה שקורה, אני יכולה לעשות את זה לבד. טוב, זה לא מספיק קרוב, אני באה לידך, אתה מוכן? חכי שנייה. בוא, אני אעזור לך. בואי, רגע. היי. למה אתה מתייחס אליי ככה? אספר לך? זה פשוט אף פעם לא הייתי עם מישהי שמה? נכה? אני באמת נכה. מה, אף פעם? עם אף אחד לא נהנה? לא. אולי לא הייתי מספיק דברים. תאמין לי, זה לא המצב. את לא בסדר. איך תבדקי את זה? אולי משהו מקולקל שם למטה. אז אתה חושב שאני מקולקלת? לא יודע. אם את רוצה, אני מוכן לנסות.
למה לא? לא רוצה. כל הערב פלירטטת איתי. אני לא מבין את זה. טוב, אז מה את רוצה? רוצה שיחבקו איתי. זה אפשרי? יש פגמים שאפשר לתקן. אפשר לעשות איזה ניתוח או משהו. מה? את הולכת? אני לא נכה, אוהד. אתה זה שנכה. מה את הולכת? יוצא את הסיבוב. חבר שלך דפוק. שנייה, תבואי איתך, 5. נמצא להיות לבד.